ti ho dato, ti ho insegato. באמת, השתנית המון, אני כבר לא יודע איך לאכול את ההתנהגות שלך. את קוראת לי ובורחת, את מספרת לי דברים שאני נשבע לך, את נשמעת כמו חולת נפש. בכיף אני מתחתן איתך. מה הפדיחות? חודשיים בתל אביב וכלום. גבוה מדי, יפה מדי. הבאתי את הבוק שלי. איפה את אלילת? כי אין להציג. לא בא לשמוע את כל הסטיות שלך על הבוקר? תגידו כמה זמן לוקח להביא כדור, אה? ואולי אני. אורון, למי אכפת מהבירות? היית אמור להביא כדור, משהו שאפשר כדרר לזרוק לסל. אתה לא זורק זן על הזיכרון שלו. תן על הכדורסל שלך. קוף אותו ואת כל החברים שלך בתוך התחת. הפתאום זה החברה של עומר. מרקתם אותו. חתיכת אפס! מה אתם מגינים עליו? זה לא מזיז לך? תגיד לי, מה קורה איתך? מה אתה עושה פה? באתי לקחת אותך, מה אני עושה? טוב. שתי דקות, אם אתה לא נכנס, אני יוצא אליך. תתרכז. אקשן. תקשיב לי ותקשיב לי טוב, נשבר לי מהחסך. חבר'ה, אתם חייבים להישאר רגועים על הסט. אני לא רוצה לראות מתח ביניכם. אני משחקת. יאללה. אני מצאתי משהו הרבה יותר טוב. כמה זמן לא הייתי פה? את מי אני צריך לעשות כדי לקבל תפקיד בתעשייה הזאת? When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes.